שלום לכולם, אנחנו בחודש אפריל 2024, חצי שנה למלחמה הארורה שנכפתה עלינו, מלחמת עזה, ויש כאלה שטוענים, שאומרים, שמיום השואה ועד המלחמה הזו, לא היה טבח כזה ורצח כזה ומלחמה כזו בעם היהודי הישראלי. אז אני לקחתי את השיר שמיוחס לחנה סנש, למרות ש... כאלה, יש כאלה שטוענים שזה לא שיר של חנה סנש, אבל מה שכתוב, ככה נעשה. אלי אלי שלא ייגמר לעולם, שם השיר במקור, הליכה לקיסריה, ואני חיברתי את הריקוד הזה במיוחד רק בשביל האחדות שתהיה בעם ישראל, לכן החלק הראשון יהיה עם ידיים על הכתפיים. פנים למרכז המעגל, ברגל ימין ימינה, משקל, משקל, פתח סקל, חוזר פעם שנייה. משקל, מים, שלוש, שהייה. אותו דבר בשמאל. פעמיים. משקל, מים, ביחד איתי. מהתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שמאל. אותו דבר. אני ממשיך למרכז המעגל. ריקוד פשוט ביותר. 2, 3, 4, חצי סיבוב, אותו דבר החוצה. 1, 2, חלק שני. ימינה, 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 סקל חזור. ימינה, פעמיים. מכאן שמאלה בימין, על קו המעגל. ימינה בשמאל, ולמרכז, שתיים, כפיפה וסיבוב. כל החלק השני, חמש, שש, שבע, שמונה, שלוש, ארבע, שמאלה בימין, ימינה בשמאל, פנימה, שתיים, שיוף כפיפה, זה כל הריקוד. אני מציע... למי שמלמד או ילמד את הריקוד, לא לשים את המוזיקה, פשוט לשיר את השיר, כי כולם מכירים אותו. אלי אלי, שלא ייגמר לעולם. שלום.